קצת ישן הזורקים. הייתי בת 3 שנגמרה המלחמה בו. מה שהיה היה, מה שחשוב זה מה שקורה עכשיו. לא מדברים על העבר, יותר על העתיד. ראיתם כזה דבר בחיים שלכם? כשאת עלולה למות כל יום, את יודעת שהזדמנות שיש לך היום, אולי מחר לא תהיה לך אותה. צריך להתעסק בחיים עצמם. זה מה שחשוב, הרי מה יש לי חוץ מהילדים שלי? כל מה שבן אדם צריך שיהיה לו בחיים, יש לי. אוכל על השולחן, עבודה טובה. תודה.